יוקנעם, קהל קדוש, ערב טוב לכם, בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא יברך את כל מי שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה, בכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, הגעתי לעיר שמבחינתי זה עיר מקלט שלי, זה עיר שהשתבח שמולד, שאחד השיעורים, לא אגיד הכי טובים, אבל הכי מוצלחים, והכי נטפים שלנו בכל הרשתות, זה יצא מהעיר הזאת, מהמקום הקדוש הזה, מהבית כנסת הקדוש הזה. זה שיעור שהזמין אותו אחד האנשים שאני לא אוהב אותם אלא מאוהב בהם, שזה שחף הצדיק שעושה בשבילי וימים כלילות ממש איתי בכל הנושא של הזיכוי הרבים, הוא שותף מלא בהכל, והוא הזמין אותנו לפה לפני כחודשיים כמעט, אני חושב זה היה. אמר לי, רבנו, תדבר על מה שנראה לך ועל מה שאתה רוצה, למרות שאני כפיתי עליו למצוא איזה נושא שהוא בוחר. אמר לי, לא, אני סומך עליכם בעיניים עצומות שאתם יבחרו את הנושא. ואיך שיצאתי מהשיעור פה, אמר לי, רבנו, קלט הבומבה, השתבח שמולד, דיברנו על האבון הגרוע כמעט ביותר שיש בכל התורה, אם לא כמעט בכל התורה, והזוהר והקבלה מרחיבים בהם מאוד מאוד, כל הנושא של אשת איש, הנושא היום והנורא הזה, וזכינו שהשתבח שמולד עם כל התקצירים וכל האנשים שאמרו לי, הגיע כמעט ל-300,000 צפיות בכל הערוצים שלנו, והשתבח שמולד שזכינו באמת שיש אנשים שאוהבים את התורה, אוהבים את הבני תורה, אוהבים לזכות את הרבים, שזה שחף אהובי, שאני מאחל לו את כל הטוב שבעולם, זיווג הגון בעזרת השם, רפואה שלמה, בריאות איתנה, פרנסה טובה, וכל הברכות שבתורה, והיום השיעור הזה זה לרפואת אבא שלו שיהיה בריא, סיני בן זכריה ויונה, הקדוש ברוך ישלח לו רפואה שלמה, בריאות איתנה, אין לה רפאנה לו, אין לה רפאנה לו, אין לה רפאנה לו, בזכות השיעור הזה, בזכות הזיכוי הרבים הזה, הקדוש ברוך הוא יוציא ממנו כל חולי וכל מדווה בעזרת השם, וייתן לו אריכות ימים ושנים ונחת מהילדים, והברכה הכי טובה היום שהרב שלי אמר, זה נחת. נחת זה הדבר הכי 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 טוב שבן אדם היום יכול לקבל, אם זה מהילדים, אם זה מהמשפחה, אם זה במקום העבודה שלו, שיש לבן אדם נחת, יש לו הכל. שאלתי את הרב, אמרתי לו, הרב, איך זה יכול להיות שבן אדם אחד, הרב עובדיה יוסף זצ"ל, איך הוא כתב כל כך הרבה ספרים? איך הוא ישב ולמד? זה לא יכול להיות שבן אדם במוח האנושי, זה לא נתפס שהוא כתב כל כך הרבה, והוא דיבר על כל נושא, ואיך פה שאתה לא שולף ורוצה לזרוק את היד בהלכה, אתה רואה שהרב עובדיה דיבר על זה כבר. אז אתה אומר לעצמך, איך זה יכול להיות? אמר לי אברהם, שיש לבן אדם נחת, ויש לו אישה שעושה לו נחת, ויש לו ילדים שעושים לו נחת, הוא יכול לעשות הכל בחיים. יש לו הכל מהכל, בכל מכל כל. הקדוש ברוך הוא בירך אותו בהכל. ושיש לבן אדם נחת, אז יש לו הכל מהכל. שהקדוש ברוך הוא ישלח לך נחת גדול, בעזרת השם, וייתן לך כל הטוב שבעולם, שבזכות זה שיש לך ילד כזה שאוהב את התורה ומזכה את הרבים, בין בארץ, בין בעולם, קיבלנו על השיעור שעשינו פה ביוקנעם, ואני בכוונה מעריך על זה שאנשים ידעו, קיבלנו תגובות מכל העולם, במיוחד ארצות הברית, בלגיה דיברו איתנו, אמרו שהשיעור הזה עשה רעש גדול, ושינה לאנשים את התפיסה בכל החיים, חלק לא ידעו שהאבון הזה הוא כזה חמור, חלק לא ידעו שהדברים האלה מרסקים בתים, מרסקים אנשים, מרסקים משפחות, ואני שמח מאוד שהוא נתן לי את היד החופשית הזאת, כי מהשיעור הזה יצא הרבה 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 טוב. אנשים פשוט שרו מרע, לא ידעו שלדבר עם אישה הרבה זה אסור, לא ידעו שאסור לעשות הרבה דברים, והכל בזכות מה? בזכות שיעור תורה. שיעור תורה מלמד את האדם מה טוב וממה הכי צריך להיזהר. שאלו אותי הרב, איזה רב אני יכול הכי הרבה להתחבר אליו? אמרתי לו שיש שתי תנאים. שהרב הזה קודם כל גורם לך להפסיק לעשות עבירות. כשאתה שומע אותו, אתה כבר לא עושה את מה שעשית אתמול. כשאתה שומע אותו, אתה כבר חושב פעמיים לעשות את מה שעשית. כי בגלל זה מגיעים לשיעור תורה. קודם כל אני רוצה להפסיק לעשות עבירות. קודם כל אני רוצה להפסיק עם הדברים הרעים. שנאמר סור מירה ועשה טוב. קודם כל להפסיק לעשות דברים רעים. זה שיעור תורה. והדבר השני, הוא מקרב אותך לקדוש ברוך הוא. הוא גורם לך להתחזק ממש, אתה יודע שמהשיעור הזה שאתה מגיע אליו,
יצא לך ממנו רק טוב. שבעזרת השם, בזכות השיעור הזה, קדוש ברוך הוא ייתן נחת רוח לאבא קודם כל, ובמיוחד לשחר הצדיק שאני אוהב אותו, אהבת נפש, שעוזר לי באופן אישי, בעריכה של וידאו, ובעריכה של כל הפלקטים, וגרפיקה. לפעמים אני אומר לי, אברהם, אני איתך יד חופשית, כל מה שאתה צריך ממני, אני איתך בכל שעה, ובאמת שזה בכל שעה. לאבדי אלף אלפי הבדלות, שהשיעור הזה גם יהיה לעילוי נשמת הגבאי הצדיק שנפטר פה, מה שמו? אברהם לוי, אברהם לוי בן משה, אברהם הלוי בן משה, הקדוש ברוך הוא יזכה אותו לעלות מעלה מעלה בעולמות הקדושה, בזכות התורה, מצוות ומעשים טובים, ייתן לו נחת רוח לנפש ולנשמה שלו. והיום זה היום השביעי שלו? לא, מחר. מחר זה היום השביעי שלו. אז שבזכות זה הקדוש ברוך הוא ייתן לו נחת רוח וירחם עליו ויחוס ויחמול עליו, בזכות שבבית כנסת שהוא היה אחראי עליו וטיפח אותו, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו את כל איך אומרים? כל הברכות וכל הדיבידנדים האפשריים שיעלו מהמקום הקדוש הזה. ולא סתם בכדי הכנתי שיעור גם על הנושא הזה. זה לא סתם. לא סתם הקדוש ברוך הוא בא וזיווק את הנושא הזה. לא ידעתי שהוא היה הגבאי של הבית כנסת, חשבתי שהוא היה אחד המתפללים פה, אבל הוא גם אחד המתפללים וגם הגבאי של הבית כנסת, וזה מסתדר לנו עם השיעור שהכנתי בדיוק. אני אדבר על נושא שלא דיברתי עליו עד היום. זה נושא ששמעתי פה ושם הרבה דרשנים שמדברים עליו, שמעתי לא מעט גם אצלנו בבתי כנסת שמדברים על הנושא הזה, אבל לאור העובדה שאני חושב שהרבה אנשים, איך אמר לי את זה אחד הגבאים שלי, מאוד מאוד אוהב אותו, אמר לי, תראה אברהם, פעם היו מגיעים לבית כנסת המון אנשים. דרך אגב, גם היום משתבח שמולד, מגיעים לבתי כנסיות המון אנשים, בין בחגים, בין בשבתות, בין אנשים שומרים, לא שומרים, מגיעים אנשים. ואני שמח בזה מאוד. אומר לי, אבל אברהם, הדור הצעיר היום לא מגיע לבית כנסת, אתה לא רואה אנשים צעירים בבית כנסת. מה יהיה עם דור ההמשך שלנו? איפה אנחנו נהיה עוד מעט? אנחנו לא יודעים מי יקרא, אנחנו יודעים תמיד הקדוש ברוך הוא, עוזר ומשגיח בכל דור ודור, הקדוש ברוך הוא משאיר תלמידי חכמים, אבל יש בתי כנסיות שאומר לי, תשמע, אני מכיר את זה בית כנסת, הוא אומר לי, אצלנו בשכונה, יש שם רק אנשים מבוגרים, אין דור חדש, אין דור שמתחדש, הצעירים לא מגיעים. אמרתי לו, אני אגיד לך למה לעניות דעתי הם לא מגיעים. לא כי לא נותנים להם להגיע, כי לא נותנים להם אולי מקום להגיע. לא מקרבים אותם כמו שאמורים לקרב אותם. לא עושים להם דברים על מנת שיבואו. לא מחבקים אותם במקום שצריך לחבק אותם. אני אגיד לכם למה אני רוצה כן לדבר על השיעור הזה. למה זה היה חשוב לי מאוד. לפני שנה, חג סוכות שעבר, יש ימים שאני אוהב אותם מאוד, זה חג סוכות. זה ההושענות שעושים, זה האווירה של החג, זה הסוכה, זה הקדושה, זה אהבה לקדוש ברוך הוא. ממש, אתה מרגיש התרוממות הנפש, במיוחד מי שנוסע לכותל, לברכת הכהנים. יש בזה הרבה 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 דברים. הרבה דברים יפים. באחד מימי ההושענה, אז הלכתי לאיזה בית כנסת שאחד החברים אמר לי לבוא איתו. אמרתי לו שבאהבה אני אבוא איתו. ואז הגענו לשם, וכולם עשו את ההושענות עם הלולב והאתרוג. תודה רבה רבה, שאני מברך אותך. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל יהיה בדברו. אז התחילו עם הלולב והאתרוג, ועשו הושענות, והושענה, אני והוא הושיענה, ואנחנו מסתובבים ככה. פתאום, היה איזה אחד שכנראה לכאורה, לא הבנתי כל כך מה היה, אבל הבנתי בסוף מה היה. הוא כנראה תפס את הלולב ואת האתרוג לא בדיוק לפי ההלכה. עשה הפוך, האתרוג היה הפוך, משהו היה הפוך. ובא אליו אחד המתפללים בבית כנסת, והעיר לו, ושהוא העיר לו, הוא העיר לו בצורה לא כל כך יפה.
הוא העיר לו בצורה קצת מבזה ומזלזלת, קצת גאפתנית, קצת גאפתנות צרוכה, בצורה לא מתאימה. אני לא רוצה להגיד לכם באיזה צורה הבחור שהעירו לו התבטא, אבל הוא לא אשם. כי זו הייתה הפעם הראשונה שלו בבית כנסת אחרי 20 שנה שהוא לא דרך בבית כנסת. 20 שנה הוא לא הגיע לבית כנסת. 20 שנה שהוא לא היה בכותלי הבית כנסת בכלל. והקבלת פנים הראשונה שהוא הגיע לבית כנסת, זה היה באושנה, בחג סוכות. באושנות שעשו והסתובבו וכולם עשו ו... פתאום הגיע אליו אחד המתפללים הוותיקים והעיר לו, בצורה שהוא העיר לו הוא פשוט הדליק לו את כל הנורות האדומות שהוא חווה לפני 20 שנה, את כל הפצע הפתוח שלו לפני 20 שנה הוא פשוט הדליק לו אותו. אתם יודעים מה קרה בבית כנסת? הוא התחילו לדבר אחד לשני לא יפה, עצרו את התפילה באמצע, עצרו את הכל באמצע, הוא התחיל לרדוף אחריו עם הלולה והאתרוג ביד, אתה לא תגיד לי ואתה לא זה, ואני עמדתי משתומם. אתה לא מאמין שבמקום שהשכינה שרויה בו, במקום שבית מקדש מעט, במקום הקדוש הזה, הולכים מכות. במקום הקדוש הזה מבזים, במקום הקדוש הזה לא יודעים לדבר בני אדם. אתה בא לבית כנסת בשביל מה? להתחזק, להתפלל, להתקרב לקדוש ברוך הוא. מי נתן לך רשות להעיר לבן אדם? וגם אם אתה מעיר לו, אתה מוכיח אותו. איך אתה מוכיח אותו? באיזה דרך? איך אתה מראה לו? פנים יפות. אתה הרי יודע שהוא לא מגיע לפה, אף פעם לא ראית את הפנים שלו. תבוא אליו בדרך יפה. תבוא אליו בדרך של אחי, בוא תקשיב, תראה, פער עליך לא מחזיקים את זה ככה, בוא אני אראה לך, בוא תסתכל, תראה את שלי, תראה את של כולם, תראה זה. איך הוא עיר לו? באיזה דרך? הלבין את פניו ברבים. מה אתה עושה? מה אתה עושה? עכשיו 20 שנה הוא לא יגיע עוד פעם לבית כנסת. אתה יודע את זה? בגלל מי? אתה יודע? בגללך. בגלל שאתה לא יודע לחבק. בגלל שאתה לא יודע ללטף. איך אומרים? ושבתי או ושבתי? ושבתי בבית אדוני לאורך ימים או ושבתי? שבתי זה השוב, ושבתי, צריך להגיד ושבתי. אתה מהיר לבן אדם, ושבתי, בקול רם, שכולם שומעים. זה הלבנת פנים. אתה מלבין את פניו ברבים. עוזו טעה. בית כנסת זה לא הבית שלך, זה הבית של השם. מה אתה מהיר לו בכזאת גאווה סרוכה? שכולם ישמעו? אתה כל כך צדיק? אתה רוצה להעיר לו? ומי אמר שבכלל צריך להעיר לו? אתה יכול לבוא ולבזות ככה בן אדם? אתם יודעים באיזה מעלה בן אדם צריך להיות כדי להוכיח בן אדם? לא רבנו, אבל כתוב הוכיח תוכיח את עמיתך. נכון, אבל לא כולם בגדר עמיתך צדיק. יש אנשים, הגמרא אומרת מה זה עמיתך? עמיתך למצוות, שהם דתיים כמוך, לא שהם אנשים שלא ראו בית כנסת. ילד בן 13 עולה לתורה, יש לו תספורת של ניימר. מה אתה מעיר לו? זה שעיר לו עם דמות של רב, אבל הוא לא רב, הוא ערב רב. מה אתה מעיר לו לתספורת שלו? הוא פעם ראשונה בבית כנסת 13 שנה, הוא בן 13. עיר לו לא מספיק שעיר לו, עיר גם לאבא שלו. מה זה? למה ילד עם תספורת כזאת, תספורת של גויים? מי אתה בכלל? תגיד תודה שהם באים לעשות בר מצווה בדור הזה. תגיד לה שמישהו בא להניח תפילין לילד שלו. תברך על זה. מה אתה מעיר לו בכלל? הוא בגדר עמיתך? אתה יכול בכלל להוכיח אותו? לאיזה מצב הגענו? לאיזה דור הגענו? ואחרי זה שואלים, למה בחורים צעירים לא באים לבית כנסת? איך יבואו לבית כנסת? תעשה להם שיעורי תורה, תחבק אותם, תביא איזה רב שידרוש, רב מוכר, תביא זה, תקרב את האנשים, זה בית תפילה, זה בית השם. כתוב על המקום הזה, יד השם הויה. קדוש ברוך הוא מגיע לכאן. לקרב את האנשים, לא לרדת עליהם, לא לתקן אותם. בהללויות, זה חלק מהסדר של התפילה.
הוא מתקן את הבן אדם. הוא לא מוציא אותך ידי חובה בכלל, מה אתה מתקן אותו? אתה צריך לקרוא בעצמך. איפה צריך לקרוא בעצמך? אתה לא יכול לתקן מישהו. וגם בקריאת התורה, מי צריך לתקן את הבן אדם? הסומך, זה שלידו, הוא צריך לתקן אותו. כולם ישר צועקים, מה אתם עושים? הוצאתם את הבן אדם משיווי משקל. שיהיה קורא הכי טוב בעולם. טעה באיזה מילה. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מהגאווה הסרוכה שלך אתה מאיר לבן אדם. מה אתה מאיר לו בכלל? אתה יודע כאן מנו התכונן לפרשה? כאן מנו ישב, בשנייה אחת הוצאת לו את כל, את כל הכיוון. מזה שהורדת אותו. רבותיי, תדעו לכם, בכללי לא קשור לבית כנסת בכלל. מי שלא יודע להוכיח בן אדם, רבי נחמן כותב בליקוטי תניאנה, לא רק שהוא לא מוכיח אותו כמו שצריך, והוא לא ברוך, הוא בכלל לא יודע להוכיח, הוא עוד יותר מבאיש את הריח של הנשמה שלו. הוא עוד יותר עושה גרוע בזה שהוא לא הוכיח אותו נכון. אתם יודעים כמה צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא לפני שאתה בא להוכיח בן אדם? שאגיד לו שהוא לא בסדר, שזה, והוא לא בסדר. מסכימים על זה שהוא לא בסדר. הוא יודע בעצמו שהוא לא בסדר. אבל עד שאתה מגיע לרגע התוכחה הזאת, אתה יודע כמה דברים צריך לעבור, איזה ליטוף אתה צריך להביא, באיזה דרגה אתה צריך להיות, מה המצב ביניכם. איך אתה מגיע לבן אדם מלמטה, מלמעלה, מהצד, מלטף אותו קודם, בא אליו בסיפור דברים. משה רבנו, גדול הנביאים, הולך לקבל תורה, יורד מהר סיני. רואה את עם ישראל 40 יום אחרי שקיבלו את התורה, מה עושים? בתופים, במחולות, עובדים את העגל. עובדים את העגל, עם ישראל. מה משה רבנו אומר להם? מה משה רבנו אומר להם? כלום. שמעתם אותו אומר משהו? לא. מה הוא עשה? בום, שבר את הלוחות. עשה משהו? לא. חוץ משבור את הלוחות, לא דיבר מילה. למה? אומר רבי נחמן מברסלב, אם משה רבנו, גדול הנביאים, היה אומר להם מילים של תוכחה, הם לעולם לא חוזרים בתשובה מחטא העגל. עכשיו בן אדם רותח בעבירה, בריתך של העבירה. אתה בא להוכיח אותו עכשיו? חכה, הרוחות יירגעו. איפה הוא הוכיח אותם? בדי זהב. רק בספר דברים. לקראת איפה שהוא הלך, הלך כבר להיפטר מן העולם. לפני זה הוא לא הוכיח אותם בכלל. משה רבנו לא הוכיח, אתה כבר רוצה להוכיח כל אחד? אתה כבר עושה, אתה כבר יודע מי כן, מי לא, מי למה לא? אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, כותב, ונצח ישראל לא ישקר, בן אדם שאתה מתנצח איתו עכשיו על האמת, כי אתה איש של אמת. אתה יכול להוריד אותו עוד יותר למטה. למה? מהגאווה שלו הוא לא יודע, כי הוא מתנצח. בן אדם מנוותן, יודע, טעיתי, אתה צודק, אבל איזה דרגה צריך להיות בן אדם בשביל להגיע לענווה ושפלות כזאת? וואי, שאני אגיד לך, וואלה, טעיתי, אתה צודק. כמו שיש מצווה לומר דבר הנשמע, יש מצווה לא לומר דבר שלא נשמע. שב, אל תעשה עדיף כלום. זה מצווה כל רגע. אבל אם אתה חושב שאתה תגיד וישמעו לך, תגיד. תגיד. מישהי שאלה אותי לפני איזה כמה ימים, אמרה לי, הרב, תגיד לי, אם עכשיו אני מגיעה, עכשיו זה בין המצרים, אם עכשיו אני מגיעה לאיזה מקום ויש שם מוזיקה וזה, מה, אני אעיר להם? שלא תעיזי, אני אומר לה. מה, אבל לא. מי אנחנו שנעיר לאנשים? מי אנחנו שנגיד מה לא בסדר, מה כן בסדר? את חושבת שאת לא יכולה להגיע לשם? אל תגיעי לשם. יש שם מוזיקה, את לא יכולה להימנע מזה, תלוי איזה מקום. אבל להעיר להם? מה, הם לא יודעים שעכשיו זה בין המצרים? אפילו אנשים הכי רחוקים בעולם. יודעים שעכשיו לא הולכים לים, זה מסוכן, זה, הכי רחוקים. יודעים שעכשיו זה בין המצרים. יש קבוצה של אנשים ששכחו, נראה לך בסדר. אבל לבוא להעיר ככה לבן אדם? לא. יותר טוב תתחזק בבן אדם לחברו בבין המצרים.
הכי חשוב זה להתחזק בבן אדם לחברו. איך הרב שלי אמר, אנשים לא אוכלים בשר, הרב מותר לאכול בשר, אסור לאכול בשר, אסור לאכול בשר. נכון, תכף מגיע תשעת הימים, אנחנו לא אוכלים בשר, לא שותים יין, לא שום דבר. אבל הכי חשוב זה לא לאכול בשר של בני אדם. הכי חשוב מהכל. לא לאכול אנשים. לא לדבר לשון הרע. אומרת הגמרא, בתי כנסיות קדושתן גדולה. בית מקדש מעט. בכל מקום שבנו בית כנסת, יש אפר של בית המקדש שנכנס בין הטיח. שבו בנו בית כנסת, ובית מקדש מעט. ואנשים ככה מרשים לעצמם, חס ושלום, לריב בבית כנסת, לצעוק בבית כנסת. הרב יורם אברג'יל זצ"ל מספר שהוא הולך עם הבבא סאלי לבית כנסת. לפני שהוא היה נכנס לבית כנסת, הוא היה רואה את הבבא סאלי מתחיל לרעוד. רבנו, למה אתה רועד ככה? מה קרה? אמר לו, כתוב בתהילים, עבדו את השם ביראה וגילו ברעדה. עכשיו אתה נכנס למקום שלהבת יא. מקום שבו השכינה שרויה בו. מקום שהקדוש ברוך הוא מגיע. צריך לראות שאתה נכנס לפה. אנשים נכנסים, לפעמים כוזבות כרדבול ביד, מה קורה אחי, הכל טוב, הכל... בית כנסת! ספר תורה! מתפללים פה! אומרת המשנה במסכת אבות, שישיבת בתי כנסיות של עמי הארץ מוציאה את האדם מן העולם. ישיבה שיש פה בתי כנסיות של עמי הארץ חד ושלום, אנשים שהם עמי הארצות, זה מוציא את האדם מן העולם. יש בית כנסת שאני מכיר אותו באופן אישי, באתי לשם לפני 5 שנים, אף אחד לא הכיר אותי, ראו בחור, אברך, צעיר, אתה יכול לדבר בסעודה שלישית? כן. הם לא יודעים שכבר הייתי בו בשחרית, וראיתי גם במנחה. דיברתי 45 דקות כמה אסור לדבר בבית כנסת. כי שם זה היה רעה חולה. רעה חולה מאוד מאוד מאוד. בדרגות הכי איומות ונוראות. שאתם יכולים לחשוב. יותר הם לא העלו אותי לדבר אף איזה שנתיים הם לא העלו אותי לדבר. למה? כי נגעתי להם במקום הכי רגיש שיש. מדברים, מפטפטים בבית כנסת, כאילו חס ושלום אין פה אלוה. חס ושלום. רבותיי, אני אגלה לכם חידוש, אולי אנשים לא ידעו את זה. בית כנסת זה להיכנס, להתפלל ולצאת. זהו. באת לפה? מצוין. תתפלל ותצא החוצה. זה הכל. לא רבנו, חבר'ה, בחוץ. לא, לא, רבנו, מחיה, בחוץ. לא, לא. בקושי התירו, איך הראתי, הארי הקדוש לא היה מדבר דברי מוסר בבית כנסת. שלא יגלוש חס ושלום לדברים של אהבה, חס ושלום. מוסר לדבר דברי תורה בבית כנסת, אתה היה חושש מזה. ואנשים מתייחסים לדברים האלה כאילו מה בכך. זה מקום של קדושה. לפני 3 שנים, אני לא אגיד לך את זה שלום איפה זה היה, אנשים פשוט שיראו את השיעור הזה, ידעו מיד על מי אני מדבר, זה אותם אנשים, אבל איפה זה היה, אני לא אגיד שחד ושלום שלא לא יהיה איזה חילול השם או משהו כזה. מנחה של שבת. הגיע הזמן מנחה, רעבה דרעבין. אומר הזוהר, זה הזמן הכי מקודש לקדוש ברוך הוא בכל השבוע. זמן מנחה, זמן מנוחה של שבת. זה המקום הכי גבוה. מי שקונה עלייה, שלישי, וואי. כמה הפליגו בזה, בשבח של הדבר הזה. מנחה של שבת. יש חזן בבית כנסת קבוע. כל שבת הוא עולה. יום אחד. לא על אף אחד מעם ישראל. הוא איחר קצת לתפילה. הגיע הוא בבא לציון גואל, זה כמה דקות אחרי שמתחילים. העלו מישהו אחר. למה? גם היה לו אזכרה. גם זה, אז כבר על הדרך, אמרו יאללה. פלוני לא פה וזה. נכנס לבית כנסת, הסתכל ככה, רבותיי אני עולה. כן, אבל כבר פלוני התחיל, הגבאי בא אליו, שם לו את היד,
שם לו, היבק אותו. אמר לו, אבל כבר פלוני התחיל להתפלל. לא, אני עולה, אומר לו. אמר לו, אבל אני מבקש ממך, תנהג יפה, בית כנסת, יום שבת היום, תכבד. הבן אדם כבר עלה, לא רוצה. התחיל להרים את הכל. צועק. נתן איזה מכה לסטנדר שם, העיף את הספר. אני עולה! החזן כבר התבלבל עם המילים. עצרו את התפילה. אמרו לו, אבל כבר פלוני, זה לא יפה, אתה עושה בושות. אתה מלבין בני... לא, אני עולה! נתנו לו לעלות, נהיה בלגן, נתנו לו בסוף לעלות. בואו תקשיבו. מה מרן שולחן ערוך כותב, אומר הרמה, בסימן נ' ג' סעיף חף ב' ואין לאדם להתפלל בלא רצון הקהל, וכל מי שמתפלל בחוזקה ודרך אלימות, אין עונים אמן אחר ברכותיו. שמעתם? מי שעולה להיות חזן בחוזקה, דרך אלימות, לא ברצון הקהל, אומר הרמה בסעיף חב ב' סימן נון ג' בשולחן ערוך, לא עונים אמן אחריו. למה לא עונים אמן אחריו? ראיתי פירוש מדהים. אמן שבן אדם אומר, זה שני שמות קודש, י' ק' ו' ק' ושם עדנות, ביחד. זה, אתה מאחד את השכינה שאתה אומר אמן. אבל ברגע שבן אדם עולה לצבא ועושה מחלוקת ולא ברצון הקהל ודרך אלימות, זהו, השכינה ברכה, אל תגידו אמן. השכינה כבר לא בבית כנסת פה יותר. ללכת מכל בבית, תקיד את המשוגע? לעשות בבלגן גאוותן שרוח. אתה תגיד מה כן, מה לא, מי עולה, מה עולה. יש אחראים, יש גבאים. הם יגידו מי עולה, מה לא. אתה עושה בלגן בבית כנסת, בבית השם. כי לא נתנו לך מהכבוד שלך. אומרים בתפילה ברוך כבוד, ברוך כבוד השם ממקומו. זה המקום של הכבוד של השם, ואתה מתקוטט על כבודך. זה יכול לקרות בכל מקום, לא רק בבית כנסת. אבל קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, שזה בית כנסת וזה המקום של הקדוש ברוך הוא. ואתה, על כבודך, אתה בן אדם שרודף אחרי כבוד, הכבוד בורח ממנו. מה קרה לנו? מה קרה לנו? אני שואל את עצמי, מה קרה לנו? איפה נעלמנו? איפה? בואו תקשיבו מה הזוהר אומר. אמר לו לרבי אליעזר, חייך, שאם ראשי בית הכנסת יחזרו בתשובה, או בית כנסת אחד כולו יחזור בתשובה, יתקפצו בזכותם כל הגלות. כל הגלות, כבר זהו, תהיה גאולה לעם ישראל. תהיה תשובה שלמה לעם ישראל. יבוא המשיח. עם מה אומר הזוהר? כי הקדוש ברוך הוא מצפה ומייחל ומחכה תמיד שיעשו עם ישראל תשובה. ואיפה המקום שעושים בו תשובה? בבית כנסת. ואיפה המקום שהקדוש ברוך הוא הכי מחכה לנו? בבית כנסת. ועם המתפללים אין שלום. בתוך הבית כנסת, אתם יודעים מה זה אומר? אומר הזוהר, מספיק שבית כנסת אחד יעשה תשובה. אתם יודעים כמה בתי כנסיות יש בעולם? זה אומר שעד עכשיו אף אחד מהם לא עשה תשובה שלמה. כי אם אחד מהם היה עושה תשובה שלמה, בזכותם היה נגמרת הגלות לעם ישראל. תבינו מה אני אומר לכם. כמה צריך לכבד את המקום הזה, כמה צריך לאהוב אותו, כמה צריך להיקר אותו. כמה צריך לכבד את השם במקום הזה. אני אומר את זה לעצמי, אני הראשון. שנאמר בזוהר, בזוהר הקדוש, זוהר פרשת תרומה, שמי שמדבר בבית כנסת מראה כאילו אין לו אלוה, חס ושלום. חס ושלום מראה כאילו אין לו הקדוש ברוך הוא.
כי הקדוש ברוך הוא כבר בן אדם הגיע לכאן, הגעת לכאן. אל דבר עם אנשים, דבר עם הקדוש ברוך הוא, הוא רוצה שתכף דבר איתו, הוא לא רוצה לדבר עם אף אחד. הוא רוצה שתדבר רק איתו. אתם יודעים, דיבר איתי איזה בן אדם אחד, מבוגר, בן 78 הוא. אומר לי, אברהם, אני בן 78. אני לא ראיתי בית כנסת 68 שנה. פעם האחרונה שהייתי בבית כנסת, זה היה בגיל 10. אמרתי לו, למה, מה קרה? אומר לי, מאז שהייתי בגיל 6, אבא שלי לקח אותי איתו לבית כנסת. וכל פעם הוא היה מושיב אותי על ידו, ורוטן עליי, ועושה עליי דברים, אני אומר לכם, הוא עושה לי דברים רעים, ואני לא רוצה להגיד, כן, מה שהוא אמר לי, אבל הוא אמר לי, הוא היה גם מכר אותי רק שאני לא אזוז, רק שאני לא עוזר, רק שאני לא פה. אמרתי לו, תשמע, אני לא מאשים אותך שאתה 60 שנה לא הגעת לבית כנסת. אני לא מאשים אותך. הראו לך שבית כנסת זה מקום שמקבלים בו מכות. הראו לך שבית כנסת, זה לא אתה השם. בבית כנסת אי אפשר לקבל מכות. בבית כנסת אפשר לקבל רק דברים טובים, זה של השם. אני אומר לכם, רבותיי, לכל אחד מאיתנו יש אחריות מאוד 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 גדולה לאנשים שיש סביבנו במקום הקדוש הזה. לא להיות בן אדם עם הקפדות, לא להיות בן אדם, השם ירחם, אומר רבי אליעזר פאפו, הקפדה היא תולדה של הגאווה, מנפש ועד בשר תכלה. שבן אדם מקפיד על מישהו, זה התולדה של הגאווה, זה בא לו מהענף הגדול של הגאווה. אל תקפיד על בן אדם, במיוחד לא על הילד שלך בבית כנסת, אתה מקפיד עליו? אל תקפיד עליו. הבאת אותו לבית כנסת שילמד איך להתפלל. זה לא הדור של פעם, כן? של המורי שנותנים, זה לא פעם, זה כבר אין את זה יותר. אתה ייתן לילד שתי מכות, הוא יברח. הוא לא ירצה ללמוד. יש לו מקומות אחרים ללכת אליהם היום. זה לא כמו פעם שלא לאן ללכת. היום הוא יכול לברוח ל-400 מקומות, ומקומות רעים מאוד. מקומות לא טובים. יש לו ללכת חברים, טיק טוק, שמיק טוק, אינסטגרם, הוא בורח לאלפי מקומות. זה לא המקום היום שאתה יכול לתת לילד אחת, לא. זה ילד שאם הוא לא רוצה לשבת לידך, אל תושיב אותו, שיקום, ילך, יצא. ילך לגינה מחוץ לבית. יש מלא דברים לעשות, אבל אל תקפיד על הילד שלך. אל תקפיד עליו. הבחור ההוא, 60 שנה לא ראה בית כנסת. הוא אומר לי, אבא שלי עשה לי קביעה לכל החיים. זה לא תירוץ, רבנו. ואני לא רוצה להגיד לך להישבע לך, זה לא תירוץ. אני נכנס לבית כנסת, אני זוכר שאבא שלי היה עושה לי לא דברים רעים, אבא שלי הוא לא בן אדם רע. אבל הוא היה מקפיד עליי ממש, שאני אשב את זה, לא רוצה לשמוע יותר. כפייה דתית, כפייה חילונית, כפייה זה דבר גרוע. להיות קיצוני זה דבר גרוע מאוד. לא לקפות. בן אדם הגיע חדש בבית כנסת, תראה לו פנים יפות. קנה לו איזה עלייה אם אתה יכול. פתח לו את הדלת, תראה לו שזה מקום של כבוד. תראה לו שזה מקום של הקדוש ברוך הוא. תראה לו איך הם מתנהגים במקום של תורה באמת. תראה לו פנים של בן תורה שיוצא לבוא גם שבת הבאה. תראה לו פנים יפות, תחבק אותו, תאיר אותו, תחזק אותו. תן לו איזה תלית, בוא קח צדיק, הנה יש תלית, בוא תושיב אותו, בוא זה. אני אומר לך, אני מכיר מלא בתי כנסיות של אנשים כאלה טובים. מלא, בלי סוף. אומר כף החיים, פוסק את זה להלכה. עכשיו יש בבית כנסת אזכרה לשני אנשים. זה יש לו אזכרה לאבא שלו, זה יש לו אזכרה לאבא שלו גם. זה רוצה מפטיר, זה רוצה מפטיר. מה? מפטיר זה הכי גבוה. מפטיר זה הכי גדול. זה אומר 600, זה אומר 700. זה אומר 1,000, זה אומר 1,200. זה אומר זה, זה אומר זה. אתם יודעים מה כף החיים אומר? למה, למה, למה את עולה להפטרה? למה? למה? לנחת רוח, נכון? נחת רוח לנפטר? תדע לך, אומר כף החיים. מי שיוותר מהם למען השלום, שלא יהיה מחלוקת, זה יותר גדול מ-1,000 הפטרות שמישהו יכול לעלות לספר תורה. 1,000!
כי המעלה של השלום עושה נחת רוח לנפטר הרבה יותר מהכל. שוויתרת לבן אדם למען השלום, אין דבר יותר גדול מזה. אין. ככה אומר כף החיים. אומר רבי אליעזר פאפו, אנשים לפעמים רבים בבית כנסת, עלייה פה, עלייה שם, עלייה זה, זה אומר 200, זה אומר 300, זה אומר 500, כל נדרי, 20,000, זה רק חיבוב מצווה, אומר כף החיים. זה רק חיבוב מצווה, אומר רבי אליעזר פאפו, חיבוב מצווה. זה רק חיבוב. זה דבר גדול לתרום לבית כנסת, זה דבר עצום, זה דבר ענק, זה חייב לתרום לבית כנסת, תמיד. אבל תדע לך, פעם אחת שיהודי אחד הגיע איתך לבית כנסת, ופתחת לו את הדלת, והוא נכנס, קיימת מצוות ואהבת לרחה כמוך, מצוות דאורייתא מהתורה. הראית לו פנים מחייכות, עשית את שלך לכל נחת רוח ענקית לקדוש ברוך הוא. יותר מזה שתרמת לבית כנסת, כי זה חיבוב מצווה. ברוך השם, עם ישראל לא אלמן, תמיד תורמים לבתי כנסיות, לבתי מדרשות, לכוללים, תמיד זה היה, תמיד זה יהיה. אבל להראות פנים מחייכות לבן אדם, לחייך לו, להיות אליו אדיב, להראות לו פנים מהירות, לקרב בן אדם, היום זה לא פשוט רבותיי, לקרב בן אדם זה לא פשוט. היה איזה בחור אחד באחד אחד המושבים, זה היה בחור רחוק מתורה ומצוות, קיבוצני כזה, רחוק מאוד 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 מאוד. יום אחד היה חסר עשירי למניין, הגבאי עומד במדרגות של הבית כנסת מחפש עשירי, מי עובר? הקיבוצני כזה מסתכל עליו, אומר לו, אתה יכול להשלים לנו מניין? בלי כובע, בלי כיפה, מכנס קצר. אמר לו, מניין? אמר לו, כן, מניין. אמר לו, להשלים מניין? מה זה מניין? אמר לו, רק תענה אמן. זהו. אמר לו, בוא, פתאום הגיע הבן של אחד המתפללים, הקיבוץ כבר התחיל לעלות במדרגות, 3-4 מדרגות. התחיל לעלות במדרגות, אמר לו, אתה יודע מה, עזוב, הנה, הנה, הוא בא, עזוב. הנה, זה מתפלל טוב, עזוב, הכל בסדר. הוא לא נעלב, כי הוא לא הבין מה זה ה... הוא לא הבין. בחור טוב כזה, זה לא... לא מקפיד, לא שום דבר. הלך. לא, על אף אחד מעם ישראל, אחרי חודשיים, הקיבוצים כזה נפטר. שם ירחם. נפטר. למי הוא בא בחלום? לגבאי של הבית כנסת. אמר לו, תדע לך על השלושה צעדים האלה שצעדתי במדרגות של הבית כנסת, איזה שכר הקדוש ברוך הוא נתן לי. רק על השלוש, לא היה בכוונתי להשלים לך מניין, לא היה בכוונתי להתפלל, רק על השלוש צעדים האלה שעליתי במדרגות, אתה לא יודע מה הקדוש ברוך הוא הביא לי. בכלל לא יודעים מה זה הדבר הזה, המקום הזה, הקדוש הזה. כמה צריך להשקיע בו? כמה צריך לקרב עוד אנשים? אתם יודעים מה הכי כואב לי? חד ושלום, לא רוצה להגיד איפה זה, איפה המקום הזה, שאנשים לא ייפגעו. יש בתי כנסיות שאומרים, אנחנו לא רוצים שיעורי תורה. אנחנו לא רוצים שיעורי תורה, מספיק לנו מה שיש לנו, בין מנחה לערבית, 10 דקות, זהו, מספיק, לא, אנחנו לא רוצים שיעורי תורה. איך הבית כנסת הזה יתפתח? איך הבית כנסת הזה יגדל? איך הבית כנסת הזה יתרומם? איך הבית... לא דיברתי על הכנסות, להחזיק את הבית כנסת, אבל איך יחזיקו את הבית כנסת אם אין בו שיעורים? להביא עוד תורה ועוד מצוות. אתה חושב ש... תדעו לכם, מי שמונע תורה מעם ישראל, השם ירחם, השם ירחם עליו. אומרת הגמרא שזה הדבר הראשון שדנים את האדם בעולם הבא. הדבר הראשון בעולם זה על ביטול תורה. לא רק ביטול תורה שלו, על זה שהוא ביטל תורה גם לאנשים אחרים, השם ירחם. שנאמר, פותר מים ראשית מדון. ככה הגמרא אומרת, מסכת שבת. השם ירחם. מה זה אני לא רוצה שיורה תורה בבית כנסת שלי? מה זה אני לא? מה, אתה נורמלי? אתה מבין מה אתה אומר?
מה שמחזיק את העולם הזה זה התורה. אתה יכול למנוע מאנשים ללמוד תורה? לא, זה בנס שבנינו בשני ידיים. למי בנית אותו? למי? לקדוש ברוך הוא? ומה הקדוש ברוך הוא רוצה בעולם? תורה! לא, זה לא בנסת שלך, חביבי, זה בנסת קודם כל של הקדוש ברוך הוא, אחרי זה של הציבור. כי זה בנסת שלך, תדע לך, אתה בבעיה מאוד גדולה. אם בנית אותו לעצמך, זה לא לעצמך, זה לא שלך, זה של הקדוש ברוך הוא. ואתה צריך להרבות דברים גדולים בעולם בשביל השם. השם נתן לך זכות. אתם יודעים מה זה בן אדם שקיבל זכות לבית כנסת? הנה יושב פה, הגבאי הצדיק. כל פעם שהוא רואה אותי, הוא מחייך, פנים מהירות, בוא תראה רבנו, תראה איזה יופי, תראה איזה פה, אנחנו מתפעלים פה, עושים זה, שיעורי תורה, איזה כיף. איזה כיף לשמוע את זה. איזה כיף לראות את זה. איזה כיף להרגיש ככה. איזה כיף לבוא למקום כזה. אבל שמזמינים אותך לשיעור תורה ואומרים לי, רבנו, יש לנו 4 בית כנסיות בשכונה, 4, אתם לא רוצים שיכנסו לפה רבנים. תגיד להם שאנחנו לא מתרימים. תגיד להם בלי תרומות, בלי שום דבר. לא רוצים. למה? תדעו לכם, אנשים עתידים לתן את הדין על זה. הקדוש ברוך הוא נתן לך צרור של מפתחות, צרור לבית של השם. יש לך צרור של הבית של השם ביד. השם נתן לך זכות, תנצל את זה לטובה. השם נתן לך זכות, תזכה עם זה את הרבים. זה יועיל גם לך וגם לעם ישראל הקדוש. אבותיי, אני אומר לכם את זה מהלב שלי. אנחנו במצב לא טוב בעם ישראל. במצב שחייבים להתעורר מהר, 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 מהר. מהמקום הזה שאנחנו נמצאים בו. חייבים. אם לא, לאן? אני שואל את עצמי חד ושלום. לאן עוד אפשר חס ושלום? עוד לאן? לאן? לקרב אנשים כמה שיותר. מישהו שאל אותי לפני איזה כמה זמן. תגיד לי, רבנו, אני רוצה לעשות שיעור. איך אני עושה את זה שיביאו הרבה אנשים? אמרתי לו, תקשיב, יש גמרא במסכת ראש השנה. הגמרא אומרת שהיו פעם רוצים לשלוח שליחים להרים, לראות את המצב של הירח, לעבר את החודש. מה היו עושים להם? אומרת הגמרא, ארוחות. שניצלים, שקשוקות. שיבואו! רק שיבואו! אתם יודעים כמה אנשים היו באים? ים. למה? אתה רוצה להביא אנשים הרבה? תעשה אוכל. תגיד למטה, יהיה סעודה. תגיד למטה, יהיה כיבוד עשיר. אנשים יבואו. ואז אתה מכניס להם גם עברי תורה. גם הבטן שלהם היא מלאה, וגם יש רב שמדבר. איזה כיף. דבר גדול. להרבות, להרבות בתורה. להרבות, להרבות, לחזק את הבית כנסת, תמיד לתחזק אותו. אני בטוח, אני סבור בטוח שהגבאי הזה עכשיו יושב בכיסא של למעלה, בטוח. אני רואה איזה בית כנסת הוא הקים. אני רואה איזה השתבח שמולד, איזה יופי, איזה אנשים יש פה. אני שמח. אסור להיות קפדן בבית כנסת. איך אתה יכול להתפלל שאתה כועס? איך אתה יכול להתפלל שלא נוח לך? רבנו תמיד מדברים איתי, תעבור מקום. רבנו תמיד אומרים לי ככה, תלך לשם. תעבור מקום עד שתמצא את המקום שלך. תעבור מקום עד שתוכל להתפלל ביישוב הדעת. מי שילמד הלכות תפילה, יראה כמה כמה חזל התחשבו בכוונה של הבן אדם. לא נוח לך פה באמצע התפילה, אתה יכול לעבור לפה, יש לך הפרעות, אתה יכול ללכת, וואי, בלי סוף. העיקר שלך כוונה, יישוב הדעת. אתה כבר הגעת לפה, אז תתפלל. כבר הגעת לבית כנסת, כמו בן אדם. כבר אתה פה. אז כבר הגעת? שפוך שיחה לפני השם. אבל איך תעשה את זה? כשאתה מגיע למקום שאתה יודע, פה יש לי יישוב הדעת. פה אני יכול להתפלל לאבא שם השמיים. אני אוהב את התורה. אני אוהב את המצוות. הנה, השתבח שמולד, הגיעו לפעם חבר'ה צעירים. היא תמיד אומר את זה. לקרב את הצעירים. לא להאריך הרבה, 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 הרבה בתפילה. מה שלא צריך. איפה שצריך להאריך, מאריכים. איפה שאפשר לקצר, מקצרים. למה? שיהיה לאנשים כוח לבוא לבית כנסת. לאנשים עם אין סובלנות. אין סובלנות. לא יודע, אין מאוד. לא אמרתי לקצר את התפילה, חד ושלום, שלא הוציאו דברים מהקשרה. מה פתאום?
אבל איפה שלא צריך להאריך, לא להאריך יותר מדי. אנשים לא באים, אני אומר לכם, אני שמעתי באוזניים שלי. לא, לא, לא מישהו בא וסיפר לי. אומר לי, מעריכים ומעריכים ובלי הפסקה. תפילה שצריכה לקחת איקס זמן, לוקחת כמעט כפול. לא רוצה, רוצה לבוא לבית נסת, ללכת, זהו. בית השם, אני בא, אני מכבד, רבנו, אני רוצה להתפלל, ללכת. אתה מבין אותי רבנו? שמח מאוד. קהל קדוש, אני חושב שבאמת, באמת, באמת, דיברנו על הנושא הזה. אני חושב שהנושא של ההקפדה בכלל זה דבר לא טוב גם לנפש של הבן אדם. לנפש, לנפש התורה של הבן אדם. לא טוב הרבה להקפיד, לשמור על בן אדם. זה לא טוב. אני אומר לכם את זה, היה איזה בחור אתמול, סיפר לי סיפור, מעשה שלא אישי. הייתי אתמול בשיעור בסדרות, ודיברתי על איזה נושא מסוים. אז הבן אדם הזה בא, לקח אותי החוצה, עוד שנייה הוריד לי דמעות. אמר לי, תראה רבנו, מה שסיפרת עכשיו, יכול להגיד לך בלב שלם, אצלי בבית זה לא קורה. אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, אנחנו 9 אחים. ההורים שלי הורישו את כל הכסף שלהם לאח אחד. 2 משקים הם נתנו לו, 2, לא 1, 2. אמרתי לו, אל תגיד לי שהיה בלגן במשפחה. חס ושלום, הוא אומר לי. קיבצנו, כל האחים ישבנו ביחד ואמרנו, לא דתיים, כן? אנשים לא דתיים. אם זה מגיע לו לקחת את זה, זה שלו. אמרתי לו, מי ייתן, מי ייתן? וכל עם ישראל יהיה כמוך. לא מקפיד, תברך אותי, אמרתי לו. תגיד שלא יהיה לי תקלה אף פעם, מתחנן אליך. אמר לי, רבנו, לא חסר לי כלום. אמרתי לו, אני אשאל אותך שאלה, אבל תגיד לי את האמת. אומר לי, מה? כמה ילדים יש לך? אמר לי, 3 ילדים. יש לך נחת מהם? אומר לי, כן. לא עושים אחד שלום בעיות? אומר לי לו, אמרתי לו, איך יעשו לך בעיות? אתה עושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא, אתה וטרן, אתה לא קפדן. אתה לא יושב עליך. הגמרא אומרת, במקומך יושיבוך. בשמך יקראו לך, ואת שלך ייתנו לך. מה אתה דואג? אם זה שלך, אתה תקבל את זה. אם אתה עכשיו צריך לעלות, אתה תקבל את זה. אם לא, זה לא שלך. אם אתה צריך... אתה סתם נלחם על דברים שהם לא שלך. אל תלחם. תמיד צריך להיות וטרן. לא קפדן. יש מישהו סיפר לי, רבנו, אתה שומע? סיפר לי, הוא היה בעל קורא בבית כנסת 26 שנה. שומע? 26 שנה. לפני כמה ימים קראו לו לישיבת חירום בבית כנסת, שומע פלוני? יותר אתה לא יכול לשליח ציבור אצלנו, אתה לא יכול יותר לתורה, אתה לא יכול יותר לקרוא, אתה לא יכול יותר בעל קורא. למה? אתה מסתובב בלי כיפה ביום יום, ואנחנו צריכים מישהו שמסתובב עם כיפה. אתם יודעים משהו? סליחה שאני אומר את זה. באיזה מקום גם אמרתי לו, למה אתה לא שם כיפה? מה אכפת לך? ואז אמרתי לו, אתה יודע מה? עצור, אל תשים כיפה. אל תשים, לא צריך. אמר לי, למה? אמרתי לו, שלא להם מי שיקרא להם 26 שנה בבית כנסת, הם לא קראו לך. הם לא אמרו לך, אנחנו לא צריכים אותך. הם לא, למה? כי לא היה להם. אבל עכשיו שנהיה להם, הם בעטו בך? תדע לך, זה כפיות טובה שאין כמוה. אין יותר כפיות טובה מזה. ומישהו כפוי טובה, אומר עליו שלמה המלך, לא תמיש רעה מביתו. מי שהיה לך כפוי טובה, אומר לי, בחינם רבנו. 26 שנה, אני מלמד ילדים לתורה בחינם, אני קורא להם בתורה בחינם, בלי כסף, בלי שום דבר. אתה יודע איזה כוח הייתי מקבל, הייתי מכין את הפרשה, תובל במקווה, הכל. אני לא צדיק יסוד עולם. אני לא הולך עם כיפה ביום יום, כי העבודה לא מאפשרת לי, זה מקום עבודה שאני לא יכול לעשות את זה לעצמי, אני לא יכול. אז הולך בכיפה ביום יום, אמרתי לו, אל תתנצל, צדיק שלי, אל תתנצל. השם זיכה אותך, השם נתן לך, השם עכשיו הוזיז אותך, כי הם כפויי טובה. כי זאת כפיות טובה.
הם יודעים שכבר 26 שנה אתה בלי כיפה על הראש, זה לא חדש. מישהו כפוי טובה, תדעו לכם, הדרך שלו למטה מבורכת. הדרך שלו למטה ליפול, ב-100% אני אומר לכם את זה. ב-2000%. אמרתי לו, תדע לך, אנשים האלה הם כפויי טובה. לא עשית להם כלום, לא. דיברת לא יפה, לא. צעקת על מישהו, לא. אתה לא סתם אומר לי, לא. אם זה באמת ככה, לכאורה כפיות טובה לשמה. כי איפה הם היו 26 שנה? איפה? אל תדאג צדיק שלי. במקומך יושיבוך. את שלך ייתנו לך. בשמך יקראו לך. זה לא שלך כרגע. הקדוש ברוך הוא בוודאי נותן לך דבר עכשיו יותר גדול מזה. אספר לכם משהו. לפני 6 שנים הייתי באיזה מקום בתל אביב, לא אגיד לכם איפה זה היה, שחד ושלום לא יהיה פתחון פה לאנשים, והזמינו אותי לאיזה מקום, הגעתי לשם ולא פתחו לי את השער שהגעתי, הייתי צריך שיפתחו לי את השער ולא פתחו לי אותו, שומר בכניסה לא פתח לי את השער, חיכיתי איזה רבע שעה שם עד שפתחו לי יותר, בסוף פתחתי. זאת שהזמינה אותי, היא לפתה אותי למקום ששם אני צריך להיות. ושאלה אותי, למה התעקפת ככה? אנחנו מחכים לך וזה. תשמע, השומר, אמרתי לה, תשמע, השומר לא הכניס אותי. הוא לא הכניס אותך? לא. עוד פעם הוא עושה לי את זה, מה זה? אמרתי לו, לא, גברת, אל תדברי ככה, אסור לדבר ככה. לא, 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 לא. היא לקחה כל העצבים, כל האגרסיה, אספה את כל הפלפליות שלה, אספה את הכל ופשוט באה ושפכה עליו, על השומר, את כל הזעם. כנראה הצבינו אותה גם בבית, עשו לה קצת סלט המטבוחה בבית, קצת, עשו לה קצת קוסקוס ככה, היא באה ושפכה עליו את הכל. לא הפריע לי הכללות שהיא אמרה לו, כמו המשפט הבא שהיא אמרה לו. אל תדאג, השם ישלם לך, השם ישפוט בינינו על כל מה שעשית לי עד היום הזה, וכל מי שהזמנתי שלא הכנסת אותו עד היום, תזכור את זה. עכשיו, זה גברת שהיא קצת דתייה, היא מסורתית, אבא שלה היה רב, מועל, שוחט, מקווה שהיא תהיה בסדר, כן, אבל... אמרתי לה, את יודעת איזה פרשה אנחנו נמצאים עכשיו? היא אומרת לי, לא. אמרתי לה, אנחנו נמצאים עכשיו בפרשת חיי שרה. היא אומרת לי, אוקיי. אמרתי לה, אני יכול להגיד לך איזה דבר תורה שתגידי אותו על השולחן ביום שבת? אתם עושים קידוש, ברור, מה? ואז היא אמרה לי, אבא שלי רב, סבתא שלי מועלת, כל מיני כאלה דברים. אמרתי לה, יופי, שתבח שם עולד, אני יכול להגיד לך איזה משהו? היא אומרת לי, כן. אמרתי לה ככה, ותעמוד שרה בקריית ארבע, אי חברון, בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולפקותה. בכל הספרי תורה שתפתחו בעולם, בכל הספרים שבתורה שתפתחו, אתם תראו מה? שהחף קטנה, בלפקותה החף קטנה. כל החומשים שתפתחו, תראו החף קטנה. בכולם. כותב בעל הטורים, ולפקותה חף קטנה שלא בכה אברהם אבינו הרבה. למה? כי שרה כבר הייתה זקנה. אינמי גם אומר שהייתה גורמת מיתתה, שמסרה דין לשמיים, על כן היא ננשה תחילה, וכל המוסר דין לשמיים כאילו מתאבד, ומי שמתאבד אין מספידים אותו. שאברהם אבינו לא, כשהיא קצת הספיד את שרה, זהו. איפה זה קרה? שאמרה לו, אברהם, חמסי עליך, חמס שלי אני מטילה עליך, אתה התפללת לקדוש ברוך הוא, מה תיתן לי, ואני הולך ערירי, ולא התפללת עליי, והיה עליך להתפלל על שנינו, ככה רשי כותב, והייתי נפקדת עמך, ועוד, שאתה חומס ממני ושומע בזיוני ושותק, על כן השם ישפוט בינינו. מי שמוסר דין לשמיים ומקפיד על חבר שלו, תדע לך, ספרים של מי פותחים קודם?
שלך. מסרת דין לקדוש ברוך הוא? אמרת השם ישלם לו? השם ישפוט בינינו? איזה ספרים פותחים? של מי? קודם כל, של מי ששלח את הדין. שרה אימנו, כותב בעל התורים, כמתאבדת. אתם יודעים מה זה? כי היא מסרה דין לשמיים. רבותיי, אל תהיו קפדנים. רבותיי, אל תקפידו על אנשים. חזל, תקנו לנו כל לילה להגיד, הרי אני מוכל וסולח לכל מי שהכעיס אותי והקנית אותי וחטא כנגדי, בין בגופי, בין בממוני, בין בגלגול זה, בין בגלגול הכל חזל אמרו לנו. לא להקפיד על בן אדם. לא להקפיד, לא לשמור. לשחרר ממך. כי ההקפדה היא שורש ענף מן הגאווה. כשאתה מקפיד על בן אדם, אתה חושב שאתה שווה משהו. אל תקפידו. אל תראו שאתם... בן אדם נפטר מן העולם, כולם עומדים סביבו, ומה אומרים לו? סליחה ומחילה, מחילה וסליחה, ומבקשים סליחה ומחילה. למה? שלא יקפיד עליך מן השמיים. שחס ושלום לא יקפיד עליך. זה היהדות שלנו. לא להקפיד על אף אחד. אומרת הגמרא במסכת שבת בדף קוף ממתת, כל שחברו נענש על ידו, מה זה על ידו? בגללו, אין מכניסים אותו במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא היה צריך להעניש מישהו בגללך, תדע לך, אתה בבעיה. לא, רבנו, השם ישלם לו. השם ישלם לו, אתה תהיה בבעיה. לא, רבנו, מגיע לו. מי אמר שמגיע לו? אולי מגיע לך. אומרת הגמרא, כל שחברו נענש בגללו, אין מכניסים אותו במחיצתו של הקדוש ברוך הוא בעולם הבא. לא, רבנו, אני מקפיד. אל תקפיד. שחרר. לא מצליח. תעשה התבודדות. דבר עם השם שיעזור לך לשחרר. אומר הרבי מגרמיזה, יוסף עובר עם האחים שלו ליד הבור. הם מסתכלים עליו, אחרי שהם קברו את יעקב אבינו. הם מסתכלים עליו ואומרים, הנה, עכשיו הוא הולך להיכנס בנו. עכשיו הוא גומר אותנו. עכשיו הוא נותן בנו חצים, הורג אותנו. באו אליו ליוסף, האחים, תקשיב, זה היה ככה. למה זה? אתם מחרתם אותי? זה הקדוש ברוך הוא מחר אותי. שאני אתן לכם למחיה במצרים. זה הקדוש ברוך הוא גלגל את הכל. אומר הרבי מגרמיזה, יש לנו משיח בן דוד, ויש לנו משיח בן יוסף. למה? מחל האחים שלו. שחרר. אבל הם מכרו אותו. נכון. לישמעאלים, כן. למדיינים, כן. למצרים, כן. התעללו בו. זרקו אותו לבור ערום, השם ירחם, אח שלהם. מה הוא עושה? מוכל להם שחרר. זה דרגה גבוהה, זה קשה, אבל זה אפשרי. מביא לנו רף מאוד גבוה, יוסף הצדיק. אבל אנחנו לא מוכלים גם על הרבה פחות מזה לפעמים. אנחנו גם מקפידים על בן אדם גם על הרבה פחות מזה. הרבה הרבה פחות מזה. אמרתי לו לאותו בחור, אל תקפיד עליהם. שחרר. תגיד לקדוש ברוך הוא תודה ש-26 שנה קראת בתורה. תגיד לשם יתברך תודה, אבא, תודה. שזיכית אותי ככה לזכות את עם ישראל, את העם שלך. תודה. מעריך את זה מאוד. תראו לכם, כל השיעור הזה, כל השיעור הזה, זה שיעור של הדעת לחבק, לקרב ולשחרר. לא להקפיד. הוא קנה עלייה במקומך, שחרר, זה לא שלך, זה שלו. שחרר. הוא הצליח את זה כנראה יותר ממך עכשיו. לא להקפיד, לשחרר. זה השיעור שלנו. קהל קדוש, אני מודה לשחר, אני מודה לשחף הצדיק, שהזמין אותנו לפה, ובזכותו אנחנו מזכים את הרבים בארץ ובעולם, ועוזר לי באופן אישי.
ומסייע לי באופן אישי, ונותן לי מכל המקצועות העיקריים שהוא עושה, ומכל מה שהוא יכול לבוא ולעזור לי ולסייע, על מנת שנוכל להמשיך לזכות את הרבים בארץ ובעולם. אומר לי, הרב, אני ארגן לך גם הגברה, מיקרופון, כל מה שצריך. העיקר שישמעו את הקול שלך איפה שצריך. כי אם אני התחזקתי, כולם יכולים להתחזק. ואם אני שומע אותך ואני נהנה, אני בטוח שעוד הרבה. ואני רוצה להודות לו על זה, ומגיע לו על זה הרבה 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 מחיאות כפיים. על זה שהוא עוזר לנו לזכות הרבים. תודה רבה רבה רבה. ושיהיה בעזרת השם רפואה שלמה לסיני בן זכריה ו... ויונה. הקדוש ברוך ישלח לו רפואה שלמה ובריאות איתנה בזכות התורה שהבן שלו בא ומפיץ בעולם ועושה איתנו חסד גדול, ועם עם ישראל בכלל עושה חסד גדול, ובזכות זה שהשיעור הזה הוא גם הוא מצולם וערוך, הוא יעלה לרשתות ויגיע לאלפי אנשים ברחבי הארץ בעולם. ועל זה אני מודה לו מאוד, שחף הצדיק, שאני אוהב אותו אהבה גדולה, והוא גם יודע את זה. ולכם תודה רבה ששמעתם אותי, שהגעתם לפה מכל מקום שהגעתם, גם לאנשים הצדיקות שבאו, שאולי השיעור הזה לא הכי דיבר עליהם, ואולי גם כן, זה כן דיבר? שתבח שם עולד, אני שמח מאוד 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 לשמוע שאנחנו מדברים על דברים שבין אדם לחברו, זה דברים נורא נורא חשובים, שהקדוש ברוך הוא רוצה כל כך שנועב אחד את השני. עכשיו אנחנו נמצאים בימים מאוד קשים, בין המצרים, אתם רואים מה קורה סביבנו, איזה דברים אתה שומע כל יום. אני לפני כמה ימים הייתי גם במוצאי שבת וגם ביום ראשון, הזמינו אותי יום אחרי יום לשבעה של בחור בן 23, שגם השיעור הזה יהיה לעילוי נשמתו, דניאל בן לריסה. שאני רוצה להגיד לכם ששמעתי על הרבה מקרים שהם מזעזעים, אבל בחור שעושה תאונת דרכים בן 23 יהיה לו השבוע, אבל השבוע זה גם השבעה שלו, והשבעה שלו זה היום. היום זה יום השביעי, והיום זה יום נישואים שלו גם. וכאלה אסונות כבדים שאתה שומע, שאתה, הנפש לא יכולה להכיל את זה. הנשמה, אני אומר לכם, אני עמדתי שם ועצרתי עצמי לא להתפרץ לממחי, מאות בחורים צעירים, מאות, מאות. וזכינו לעשות שם שני שיעורי תורה, שבאו כל החברים והתאגדו, והזמינו יום אחד את הרב הזה ואת הרב ההוא. ואני אומר לעצמי, איזה עם ישראל יפה יש לנו. איזה עם ישראל קדוש. אבל אני לא רוצה שרק במקרים כאלה נתאחד, אני רוצה שנתאחד גם לא במקרים כאלה קשים. תראו איזה דבר גדול, זה השיעורי תורה. משנים לאדם את התפיסה בראש, משנים לאדם את הקו של המחשבה. תודה רבה לכם קהל קדוש ששמעתם אותי. אני שמח מאוד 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 שהגעתי לפה. פעם אחרונה היה שיעור שחמרו לי את זה, שרף את כל הפיודים של הרשת בדרך חזרה לפה מיוקנעם. בפעם האחרונה שהייתי גם נשרף לי הראש של המנוע, באמת הייתי תקוע בדרכים 6-7 שעות, אבל 6-7 שעות הודיתי לקדוש ברוך הוא שהצלחתי להוציא שיעור תורה שהוא מכל הלב היה לי. וגם היום הוצאתי שיעור תורה שהכנתי אותו מכל הלב לבן אדם שיש לו הכי הכי הרבה לב. תודה רבה שחף צדיק קהל קדוש, תודה רבה לכם, אני מודה לכם על זה מאוד. מי שרוצה להזמין שיעור תורה בין לבית, בין לבית הכנסת, בין לשמחות טובות, אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן אותו עכשיו, 052-977-1033, שוב, 052-977-1033. קהל קדוש, תודה רבה לכם ששמעתם אותי, אני מעריך את זה מאוד. מי ייתן וניפגש רק בשמחות טובות, ישועות ונחמות, לדעת לקרב, לא להרחיק, לאהוב, למשוך אנשים לבית הקדוש הזה, לבית של השם, ובזכות זה יהיה לנו גאולה גדולה, ישועה ונחמה, ויבוא משיח תתקנו במהרה בימינו. אמן ואמן. סיני צדיק שלי, שיהיה לך רפואה שלמה בעזרת השם, כל הישועות יהיה לך, רפואה שלמה, בריאות איתנה. תודה רבה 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 לך, תודה רבה שהבאת בן צדיק הזה לעולם. קהל קדוש, תודה רבה לכם. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.